אם האדם הוא אינו ראוי להוכיח, לא די שאינו מועיל בתוכחתו, אף גם הוא מבאיש את ריחם של אלה ששומעים את התוכחה שלו. הענבה של הצדיק זה לראות את החשיבות ואת היוקר של כל יהודי ויהודי. שהתוכחה שלו זה תוכחה ראויה, זה תוכחה טובה, תוכחה נכונה. וזה הענבה של הצדיק. הצדיק רואה מה זה יהודי, מה זה נשמה יהודית. הוא כל כך אוהב, הוא מוסר את הנפש בשביל כל יהודי, כי הוא אומר, אני בעצם כל הקיום שלי זה בשבילו. לכן הצדיקים האמיתיים שבאמת יש להם את המדרגה הזאת, אז יש להם אהבה עצומה ונוראית. אז כשהם באים להוכיח אותנו, אז אפילו אם אנחנו לא יודעים את כל זה, אבל הנשמות מרגישות. הגמרא אומרת, דברים יוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב. מכיוון שהדברים באים מכזה לב של אהבת ישראל ושל ענווה, הדברים האלה מתקבלים בלב שלנו, ולא רק שלא מפילים אותנו. אומר רבנו, הפוך, הם נותנים בנו ריח טוב, הם מעוררים אותנו. שהמוכיח הראוי הוא יודע להאיר בנו כזאת אהבה, כי דברים היוצאים מן הלב נכנסים מן הלב. יש אנשים שמדברים רק מהשכל, כמונו, אבל הצדיק האמיתי שמדבר באמת מעומק עומק הלב, אז הוא מאיר בנו, הוא מאיר בתוך הלב שלנו את האהבה הזאת, אז מה שהוא יגיד לנו, אנחנו יכולים לקבל את זה. הצדיק מאיר לנו את העיניים, מה אנחנו צריכים לתקן. הוא מאיר בתוכנו את הנקודה של החשיבות של כל יהודי ויהודי אצל הקדוש ברוך הוא. לצדיק יש את הכוח להאיר את זה בתוכנו. אחרי שהוא מאיר בתוכנו את הנקודה של החשיבות שכל יהודי חשוב אצל הקדוש ברוך הוא עד אין סוף, לאחר מכן הוא יכול להתחיל גם להאיר בנו את הנקודות שאנחנו צריכים לעשות תיקון. הצדיק מאיר בנו את הנקודה היהודית, את הנקודה הקדושה שבה אנחנו עדיין תאורים, וזה נקרא המוכיח כראוי. זה נקרא את הנקודה של צדיק האמת, שמאיר בתוכנו את הריחות הטובים, שגם אם אנחנו רחוקים, הוא מראה לנו פנים, מראה לנו את הפנימיות שלנו, עד כמה שאנחנו תאורים, וזה נותן לנו כוח גדול. זה נקרא שהמוכיח כראוי נותן ריח טוב בנשמות. זה נקרא מדרגת היחידה. הצדיק שזכה לבחינת יחידה, זה אומר רבנו, רק הוא באמת יכול להיות המוכיח. רק צדיק שזכה לבחינת יחידה יכול להיות המוכיח והמנהיג של עם ישראל, להגיד לעם ישראל תורה, להגיד לעם ישראל עצות, דעת, ללמד אותנו איך באמת לתקן ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, באמת לאמיתה, זה רק צדיק שבבחינת יחידה. זה המוכיח כראוי, זה הצדיק שהוא באמת הרופא הנפשות האמיתי, שיודע שיש מסכים על הלב שלנו, בינינו, שהמסכים הם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וזה גורם לכל הצער שאנחנו עוברים, ואז הוא מתחיל בטיפול אמיתי. טיפול אמיתי זה נקרא שלאט לאט הוא מכוון אותנו איך לצאת מתוך ההסתרה העצומה והנוראית שבה אנחנו נמצאים. רק מי שמבין את נפש האדם ורואה את השורש של הכל ויודע איך להיכנס למקום הזה ולהתחיל להאיר לנו עצות ודרך לצאת מהמקומות האלה, רק באמת הוא יכול לרפות אותנו. זה נקרא המוכיח הראוי שנותן ריח טוב בנשמות, מאיר בנו את האור של השם. ריח טוב זה דבר שהנשמה נהנית ממנו, זה האור של הקדוש ברוך הוא שמאיר בנו. ואין עושר ואין שמחה יותר גדולה מהבחינה הזאת. הקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים, נתן לנו תורה ומצוות. אבל יש שאלה גדולה מאוד, מה בעצם הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? בשביל מה נתן לנו תורה ומצוות?
כתוב בספרים הקדושים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה כדי שנלמד אותה, ומצוות כדי שנקיים אותה. אבל אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא לומדים תורה בשביל להיות פרופסורים והחכמים הכי גדולים. אנחנו לא מקיימים מצוות כדי לעשות איזה תחרות מי מקיים יותר מצוות, מי יותר מחמיר, מי יותר מדגדג, אלא כל מה שאנחנו עושים, אנחנו לומדים תורה ומקיימים את המצוות כדי להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו. להמשיך את השכינה ואת הגילוי של הקדוש ברוך הוא בתוכנו, הכוונה זה לדעת שיש בעל הבית לעולם, ידעת שיש מנהיג לעולם, ולהרגיש את הקשר איתו, להמשיך את הקשר איתו בתוך הלב שלנו.